עולם ההייטק בישראל מתפתח בצעדי ענק, ויחד איתו גובר הצורך בהון אנושי איכותי. מעסיקים רבים משקיעים משאבים וזמן רב בחיפוש אחר עובדים מוכשרים, מקצועיים ואמינים. מיזם קריירה 21, מיסודה של ידידות טורונטו, הוקם בכדי להכשיר הון אנושי המותאם לאתגרים וההזדמנויות של שוק התעסוקה במאה ה-21. זו תוכנית פורצת דרך שמציעה בעצם לחרדים הזדמנות ללמוד לתואר אקדמי ומכוונים את עצמם להשתלב בתעשייה. אני עובד כאן במייקרוסופט שנתיים, אני מהנדס תוכנה בקבוצת קורטנה. קורטנה זאת העוזרת הדיגיטלית של מייקרוסופט. חיים משתלב יפה מאוד בצוות, אני חושב הוא אחת הדוגמאות היותר אקזוטיות שיש לנו לגיוון בתעסוקה. שהוא מאוד חותר לרצות להבין את הדברים, להבין מתחת למכסה מנוע איך הדברים עובדים. חיים נבחן לפי הקריטריונים הרגילים לחלוטין של מייקרוסופט לגבי יכולות מקצועיות. השאלה הייתה, והחשש שלי היה יותר לגבי ההשתלבות בתוך האלמנטים החברתיים. איך זה יהיה ללכת לאכול צהריים ביחד, שיחות, אירועי קבוצה. זה היה החששות העיקריים. אבל בדיעבד הם התבדו לחלוטין. האמת שראיתי חברות שחששו לקבל אותי בגלל שאני חרדי, אבל במקומות שכן קיבלו אותי אני יכול להגיד שאני נותן תפוקה של יותר מ-100%, זאת אומרת אני זמין גם בשעות מעבר לשעות העבודה. המעסיק בעצם חושש בלי סיבה, אבל אם מישהו בכל זאת הכניס עובד חרדי להייטק, מה שיהנה ויראה את כל הבנפיט שלו ואת המסירות שלו לעבודה. אני חושב שציבור החרדי הוא נאמן ויותר מבין את צורכי החברה. היתרון מבחינתי זה באמת מישהו שאומנם מגיע מרקע תורני, אבל כן בערה בו התשוקה ללמוד משהו שהוא לא במיינסטרים שלו. אוקיי, וכן, בן אדם שמגיע מרקע שכן ישתדל וכן יתאמץ, זה בדרך כלל בא לידי ביטוי, לפחות ברצון. אני לא חושב שהתאמצו בשביל לעשות לי התאמות לי כחרדי. כן עושים התאמות כבן אדם, כחיים, ויש לי צרכים כחיים, אז כן, יש פתיחות להכיל גם אנשים שהם שונים ביניהם, גם זה שאני שונה, שאני חרדי. במציאות בה חסרים כ-7,000 מהנדסים בכל שנה בתעשיית ההייטק, מעדיפות חברות רבות להשתמש בפתרונות של מיקור חוץ. מאות בוגרי המסלולים הטכנולוגיים האקדמיים של תוכניות ידידות טורונטו מצוידים בארגז כלים, מיומנויות והכשרה בתחום ומהווים הזדמנות עבור חברות המעוניינות לגייס כוח אדם איכותי, זמין ומחויב להצלחה. אני רואה אנשים עם אור בעיניים, אני רואה אנשים עם חדוות למידה, זאת אומרת אנשים שהלמדנות והיצירתיות היא מה שהם, וזה פשוט מקסים. החברה החרדית היא חברה אוריינית. זו חברה שהיא בעצם נשענת על הספר. הם באים ממסלולי לימוד וממסגרות לימוד מאוד אינטנסיביות ומאוד מאתגרות. מבוקר עד ערב לשבת וללמוד גמרא, המשמעות היא שהם יושבים כל היום ולמעשה מנתחים. הם מנסים לפתור בעיות. מאוד מאוד שמחתי לראות כמות גדולה של אנשים שהעניין המקצועי הוא לב החיים שלהם, שמחפשים חדשנות, שמחפשים להיות בקאטינג אדג', שנהנים מעבודת הפיתוח, וזה זה מגניב. אז אני חושב שבעצם היתרונות והרקע של הקהילה החרדית מתאים מאוד לצרכים של עולם ההייטק. אז אנחנו רואים שיש פוטנציאל עצום של המשמעת שיש לקהילה הזאת, את היצירתיות שיש לקהילה הזאת, והדבר הכי בולט לי, זו הרמה הכי גבוהה של מקצועיות שאפשר לחפש. כי זה המסר שאנחנו רוצים להעביר לסטארט-אפים. תיקחו את הכי טובים שיש, כי רק עם זה אתם מסוגלים לעבוד, אבל צאו מנקודת הנחה שהכי טובים שיש קיימים גם אצל חרדים. אנחנו בעיתוי שבו כל שנה יש מאות בוגרים של התוכנית, שהם מהווים עבור התעשייה עתודה, בשלה, רעבה, מאוד מאוד מעוניינת להיכנס לתוך התעשייה הזאת. ואני ממליץ לכל מעסיק לבחון את ההזדמנות הזאת. וזה עומד להיות עוד פרק מרתק בכל מה שקשור בפיתוח של תעשיית ההייטק במדינת ישראל.